אנו קוראים לממשלת ישראל לעשות שימוש בסמכותה על פי חוק ולהקים ועדת חקירה או ועדת בדיקה ממשלתית בראשות שופט שתקבל סמכויות חקירה כפי שדורש החוק כדי לברר את הטעון בירור. אני מעלה זאת להצבעה. מי בעד ירים את ידו? מי נגד ירים את ידו? שניים. מי נמנע? אין נמנעים. אני קובע כי ההחלטה התקבלה בנוסח שהוצג לוועדה. תודה רבה ושלום לכולם.